בוקר טוב לכם כאן מבאזל היפה, בפתיחת היום השני של התערוכה. ואת היום אנחנו נתחיל עם יצרן מאוד מאוד מעניין, יצרן עצמאי שעושה עד היום רק שעונים מכניים, ללא שעוני קוורץ, יצרן שוויצרי, אהוב מאוד בישראל, אוריס. אנחנו ניפגש עם מנהלי החברה, אנחנו נראה לכם את הדגמים החדשים שמקבלים פה ביקורות מאוד מאוד טובות בשוויץ. אגב, מי שרוצה קצת לדעת על המקום של אוריס בתוך באזל, בתוך המבנה הגדול הזה, אז אוריס נמצאת פה משמאלי. אפשר קצת להזיז את המצלמה ולראות, לא תראו את הדוכן, אבל דוכן של הדוכן של ברייקלין, אז ממש מאחוריו נמצא הדוכן של אוריס. ואין ספק שגם פה יש אמירה, מדובר בחברה מאוד מאוד מוערכת פה, מאוד רצינית, שכל שנה מציגה דגמים מעניינים, קומפליקציות מעניינות, כמה דברים שמזוהים איתה, כמו הפוינטר בתאריך, אגב, הרוטור האדום, דברים שמאוד מאוד עשו לעצמם שם בעולם של השענות. אז זהו, אנחנו מתחילים את היום השני בבאזל, קדימה. בואו נצא לדרך.